שלום, שלום, מרחבה. המחאות בשבוע האחרון בניו יורק ממשיכות להותיר רושם, אחרי שרבים מחברי הממשלה שנסעו במיוחד לניו יורק על חשבוננו, ביטלו חלקים מהאירועים בהם היו אמורים להשתתף, בשל המחאה הגדולה שחיכתה להם בתפוח הגדול. אבל איך המחאה הזו התארגנה? עד כמה הישראלים והיהודים שחיים בניו יורק מודאגים ממצב הדמוקרטיה בישראל, ואיך היה היחס אל המפגינים בניו יורק? על כל אלו הזמנו את עומר לובי, הקונסול, כמו שהוא מכונה בטוויטר, היה אדם יקר קודם כל, שהיה בעבר מנהל הדיגיטל שלנו, מי שהשותפים שכרגע צופים בנו בדמוקרטיבי, מכירים אותו משם, היה כאן מנהל הדיגיטל שלנו בדמוקרטיבי, וכיום מתגורר בניו יורק, סטודנט למדיניות ציבורית באוניברסיטת קולומביה, ואפשר להגיד אחד המארגנים, אתה ושני, של ההפגנות, שני בת זוגך, של ההפגנות והאירועים שם. היי, היי, לובי, מה העניינים? היי, לוסי, היי, תודה רבה שהזמנת אותי. כיף לראות אותך, תגיד לי, למה אתה עושה בעיות? מה, אני מבינה שממצב שאתם שמתם את התמונות וונטד של דיסטל ורוטמן וכולי, הפכתם אתם לוונטד, כשפיזרו את התמונות שלכם כנראה אצל שומרים כאלו ואחרים וכו'. כן, כן, כן. אז כמו שאת יודעת, אנחנו נמצאים בימים לא רגילים, לא בישראל וגם לא ברחבי העולם, שהמחאה באמת מגיעה מפריז לניו יורק, לסן פרנסיסקו, להרצליה ולחדרה. וכן, גם אנחנו עברנו פה השבוע קצת דברים לא נעימים, מתוך המחאה שלנו שקיימת פה בחודשים האחרונים, ניסו למנוע מאיתנו כניסה לכל מיני אירועים, מהאירוע של ג'רוזלם פוסט ממש זרקו אותנו באלימות ובלי הסברים, כמו צעד שממש נראה בשירות השלטון, לצערי זה קרה בכנס של עיתון ותקשורת, וכן הנה התמונות. כן. רכשנו כרטיסים להיכנס לכנס, שאמור לכבד את חופש הביטוי, אבל ג'רוזלם פוסט רצו להציג רק דעה אחת, ופשוט כמו שאנחנו רואים, נתנו למאבטחים של השרים לנהל את ההצגה, והנה אני נזרק החוצה בתמונות קצת מביכות. עומר, אבל אני רוצה להבין רגע, שנייה, אני רוצה להבין משהו. זה לא משטרת ניו יורק בעצם, כשאתה מארגן אירוע כזה, מה, ומתנהלים בצורה הזאת, זה משהו שאתה יכול להגיש עליו בכלל תלונה, כי בסופו של דבר לנהל כנס בניו יורק של הג'רוזלם פוסט ולהתנהל ככה לתחת אדמת ארצות הברית, שהיא אדמה שיש בה חוקים אחרים לחלוטין, אני מניחה שזה בסדר, שזה לא, אני לא יודעת, כי אני לא מכירה את החוקים וההתנהלות בארצות הברית. אז בואי רגע נעשה סדר, בואי נעשה רגע סדר בדברים. מה שקרה זה שאנחנו הפגענו באמת במהלך ה3-4 חודשים האחרונים, אנחנו מובילים כאן הפגנות, אשתי באמת היא ככה מארגנת הראשית, והתכנסו הרבה מאוד אנשים, קהילה ישראלית מאוד גדולה, אלפי אנשים בקבוצות וואטסאפ, יש קהילה יהודית וישראלית עצומה בניו יורק, ואנחנו רואים שהקהילה הישראלית והיהודית משלבות ידיים, ובאחד האירועים בסופה של זה, של משלחת השרים הבאמת מוגזמת, ידענו שמגיעים לכנס של הג'רוזלם פוסט, וכמו כל אדם כמוני שמתעניין בפוליטיקה ותקשורת, רכשתי כרטיסים לאירוע. מסתבר שבתנאים הם רשמו שהם שומרים לעצמם את הזכות לבטל לך את הכרטיסים, כנראה מבלי לתת יותר מדי הסברים. וכשאנחנו הגענו, הם פשוט זיהו אותנו. אפילו לא הגענו למעמד קבלת הכרטיס שלנו. ובהתחלה ניגשו אלינו המאבטחים הישראלים, וניסו לדחוף אותנו החוצה. הסתכלתי אליהם, אני גם משפטן בין היתר בהכשרתי, ואמרתי להם, חבר'ה, פה זה לא ישראל, אתם לא יכולים לגעת בי. אז הם קראו לחברת אבטחה אמריקאית, שהיא הוציא אותנו החוצה מהשטח שהם שחרו. המשטרה אגב ממש לא התערבה, כשהמאבטחים המשיכו לגעת בנו באזור הציבורי, המשטרה דווקא הרחיקה את המאבטחים מאיתנו. זה המצב, יכול להיות שאפשר גם להשתמש פה באמצעים חוקיים, אבל אני לא חושב שהסיפור הוא חוקי כמו שהוא סיפור פומבי, שאנחנו רואים עיתון שפשוט מתגייס למען הממשלה, ואנחנו רואים ממשלה שמנסה לייצר לעצמה חללים שבו היא יכולה רק לשמוע את עצמה, רק להקשיב למסרים של עצמה, רק לקבל הסכמה, מה כבר היינו עושים, מה עשיתי. הפגנתי עם דגל ישראל, כאילו אפילו התלבשתי יפה, באתי לכנס בבוקר, אז הייתי אומר להם בוז, לא הייתי מוחא כפיים, מה היה קורה?
אתה יודע, אני הרי חושבת, אתה יודע, אתה היית מבין המקימים של דמוקרטי וי, אתה יודע איך ולמה דמוקרטי וי קם, אבל יבואו, יגידו לך, זה עיתון בסופו של דבר, זה גוף פרטי. אני רשאי לעשות מה שאני רוצה, לפרסם את מי שאני רוצה, ולדחוף את הדעות שאני רוצה. ואין לך שום זכות לבוא ולהגיד לי, למה אתה ככה או למה אתה ככה, ולמה אתה מעביר מידע בצורה כזאת או אחרת. מי שרוצה, תפדל שיבוא אליי ויקרא את העיתון שלי, מי שלא, לא. אז על מה אתה מתרעם? כאילו, כמו שבארצות הברית, לצורך העניין, יש את פוקס ויש את CNN. וזה שני עולמות, מי שצופה בשני הערוצים האלה, צופה בשתי מדינות שונות לחלוטין. אני חושב שבמידה רבה, מה שישראל היום עושים, זה הרבה יותר הגון ממה שגופים כמו הג'רוזלם פוסט עושים. כי הם באים ואומרים, וזה די ברור, אנחנו כסף רפובליקני, עיתון רפובליקני, שמרני, ישראלי, מגבים את ביבי, נכון, לפעמים הם מנסים להתחפש, קצת זזים, אבל הג'רוזלם פוסט, בטח בעיני הקהילה היהודית פה, הוא עיתון ותיק, מכובד, רציני, אבל אם הוא בחר לגבות את הממשלה ולעשות כנס שהוא כל כולו מחיאות כפיים לשרים שמנסים לפגוע בדמוקרטיה הישראלית, שמנסים לפגוע בישראל, שפוגעים בקשר בין ישראל לארצות הברית, שפוגעים באוכלוסייה היהודית כאן. אוקיי, חשוב להבין את זה. האנשים פה משלמים מחיר, הישראלים שגרים פה משלמים מחיר, וגם המעמד של ישראל בסכנה. לא לעולם חוסן, השרים ממש ממש לא מודעים לתהליכים שקורים כאן. הם נמצאים בתוך אקו צ'מברס רפובליקנים, הם הולכים לאזורים שנוח להם לשמוע, הם בקשר עם המפלגה הרפובליקנית, והם חושבים שזה יהדות ארצות הברית. ממש לא. הם חושבים שזה הממשל האמריקאי, ממש לא. מה שאנחנו עושים, הוא ניסיון עוד להציל את התדמית של ישראל. ומה שהג'רוזלם פוסט עושה, הוא נקט עמדה. עכשיו, הוא יכול להרוויח על זה שהוא נקט עמדה, אין לי בעיה, זה יכול להיות שהשרים עכשיו יחבבו אותו יותר, או קהל מסוים יחבב אותו יותר, אבל הוא גם צריך להפסיד, ואנחנו צריכים לחשוף את האמת. הם חיכו עם תמונות שלנו, עם רשימות שלנו. חלק מהאנשים שהכניסה שלהם סורבה, הם לא אנשים ציבוריים, הם אנשים שפעם בשבוע הגיעו לוושינגטון סקואר בניו יורק, והפגינו עם חולצה שכתוב עליה דמוקרטיה. הם לא עשו שום דבר אסור. כן, עומר, עד כמה אתה חושב ההפגנות הן אפקטיביות דווקא אצלכם ולא במקום אחר? עד כמה הן אפקטיביות בארצות הברית? כי אני יודעת שהקהילה בארצות הברית, הקהילה היהודית ברובה בארצות הברית, היא על פי הסטטיסטיקות יותר דמוקרטית, פחות רפובליקנית. יש כמובן, כמובן הארגונים הגדולים כמו JNF או AIC, whatever, אני כבר לא זוכר, AIJC, כן. יש גם את AIPAC ויש את ה-AJC. כל אלו ארגונים שהם יותר רפובליקנים, אבל, או יותר נוטים לצד הימני, אבל עד כמה זה באמת מדאיג את יהדות ארצות הברית, ועד כמה זה אפקטיבי באמת לעשות את זה שם? אז אני חושב שזה אפקטיבי בשתי צורות. א', אני חושב שהשרים חשבו שהם באים לפה לנוח. כי מה שאנחנו עושים קורה גם בארץ. מצדים ודגלים ולחכות להם מחוץ לבית ולמצוא אותם בפגישות ולא לתת להם מנוחה. באמת בגלל תחושת הסכנה שאנחנו רואים לדמוקרטיה הישראלית, שההפיכה המשפטית היא רק הוצעת בדרך, אז זה שהם הגיעו לפה וחיכתה להם מחאה כזאת אסרטיבית, כזאת עצמתית, שהיא גם ישראלים וגם יהודים, ויש פה באמת אוכלוסייה מאוד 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 חשובה לישראל, אוכלוסייה מאוד חזקה, שמביאה הרבה כספים, שמביאה הרבה השפעה, והביקורת מצד האוכלוסייה הזאת הייתה מאוד אפקטיבית, וראינו שבאמת, הנה שמחה רוטמן פה פשוט מאבד את הכלים, תוקף מפגינה, תולש לה מהצוואר את המגפון, ואחר כך גם עוד נזעק כמו קורבן, באמת בצורה מביכה. ומהצד השני, הקהילה היהודית היא באמת ברובה המוחץ דמוקרטית, והיא התרגלה המון שנים לתת תמיכה ללא סייג, unconditional support לישראל, והם עכשיו עומדים מובחים אל מול האירוע הזה, מנסים להבין רגע מחדש מה העמדה שלהם. רק אתמול שמענו את קמלה הריס, סגנית הנשיא, אומרת שארצות הברית מחויבת לחיזוק הדמוקרטיה, שזאת אבן היסוד ביחסים בין ישראל לארצות הברית, והיה ברור לכולם למה היא מתכוונת, והיו מחיאות כפיים סוערות בקהל, זה היה אירוע בוושינגטון, 75 שנים למדינת ישראל, והקהילה היהודית מתחילה להבין, ברור שיש זרמים שמבינים את זה לחלוטין, הרבה שנים, אבל עוד ועוד ועוד אנשים מבינים את זה כאן, שלאהוב את ישראל זה לבקר את הממשלה הזאת.
כן, בוא נגיד שלאט לאט, אנחנו כל הזמן גם אומרים את זה, ישראל הופכת מעניין דו-מפלגתי או בי-פרטיזן, לעניין שהוא כבר לא... שכבר, ככל הנראה מישהו יצטרך לבחור צעד מתישהו, ממצב שאמריקאים פחות מסתכלים על ישראל כמשהו שהוא נורא ניטרלי, זה לאט לאט מאבד מהניטרליות שלו, לצערנו, וזה המצב האחרון ביחסים הדיפלומטיים שלנו עם ארצות הברית, אם אנחנו רוצים להגיע למצב הזה, זו שאלה מאוד גדולה שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. יש לזה, אנשים לא מבינים את גודל התמיכה שארצות הברית נותנת לנו. ארצות הברית נותנת לנו תמיכה צבאית בגובה של 4 מיליארד דולר בשנה, כל סוללת כיפת ברזל, כל טיל שנורה הוא במימון אמריקאי, שמגן על הדרום ועל העוטף ועל כל מדינת ישראל, נותנים לנו תמיכה ללא סייגים בכל המוסדות הבינלאומיים, באום וכו'. ומה שנתניהו והממשלה שלו עשה, זה פשוט לחתוך את כל הצד הדמוקרטי, את כל היחסים שלנו, ואגב, בסוף גם להסתכסך עם הרפובליקנים. ברק רביד חשף בספרו את האמירה של דונלד טראמפ על נתניהו, ומצד שני, ראינו שכשיש ממשלה אחרת, הם ידעו לשתף פעולה גם עם ארצות הברית הרפובליקנית. אז הבעיה היא לא ישראלית, הבעיה היא של מסיבת התה של נתניהו, שבאמת מוליכה אותנו למקומות מאוד מסוכנים. כן, למי שלא יודע על מה הייתה האמירה של דונלד טראמפ, על פה מותר להגיד, דונלד טראמפ אמר על נתניהו פאקים. כן, מאוד, גם לתהומות האלה הגענו. לצערנו. לא חשבנו שאי פעם אנחנו נשמע דברים כאלה. טוב, אתה יודע, זה לא שאפשר לצפות למשהו מדונלד טראמפ. זה לא עוד... זה לא אילן גבוה להתעלות בו, אתה יודע. זה נכון. אבל, עומר לובי, אנחנו רואים אתכם מפה כחברים ושותפים לדרך ושותפים למאבק. אנחנו רואים אתכם מפה ואנחנו מאוד גאים בכם ואוהבים אתכם ושולחים לכם חיזוקים. אתם גאווה עצומה, ודש... דש לשני ולקטן. דש לשני ולקטן, שהוא כבר לא קטן, הוא כבר בן שנתיים, נכון? אותו בן שנתיים. כן, כן. בשבילם אנחנו בסופו של דבר עושים את הכל. תודה רבה לך, עומר. תודה רבה. תודה רבה לצופים ששותפים של דמוקרטיבי. הערוץ הזה אפשרי רק בזכותכם ובזכותכן. אנחנו כאן ממשיכים לשמור על הדמוקרטיה, על שלטון החוק, ממשיכים עם המאבק בשחיתות ודואגים לשמוע מגוון של דעות בישראל ובחול. עד הפעם הבאה. סלמת.